אז ברוכים הבאים לשיעור עיצוב איתי, לי שביט, מי שעדיין לא מכיר. אז מה שאנחנו צריכים להיום, מקל של מטאטא של מגב ושתי משקולות ידיים, לסוף השיעור מגבת מזרון. אז אנחנו מתחילים היום את החימום עם המקל של המטאטא. סטפ טאץ' לחלק השני של העיצוב של הסיבולת כוח. אנחנו נצטרך את משקולות הידיים, מי שאין לו משקולות, בקבוקי מים, קופסאות שימורים. יופי, אני אגביר קצת חזרה את המוזיקה. לסובב כתפיים לאחור. וסיבובים לפנים, לחמם את מפרק הכתף. סטפ טאץ', לעבוד עם הידיים. שימו לב, לפנים, לאחור, חזרה, מטה, תוך כדי סטפ טאץ'. אז נכון שאין למטאטא הזה משקל, אבל עם הזמן תרגיש את העבודה בידיים. מעולה. עוד ארבע. עוד שלוש, עוד פעמיים, אחרון. שימו לב, מלפני הגוף ולאחורי הגוף. שמונה, שבע, שש, חמש, ארבע, שלוש, שתיים, אחד, מתח. רגל רגל, שימו לב, אני מותחת רגל רגל ועובדת עם הידיים. בעלה. לצד הגוף. עוד ארבע, שלוש, שתיים, אחד, עקב ישבן. עקב ישבן, שימו לב, המקל בגובה בית חזה, ואנחנו רק מקרבים לגוף ומרחיקים. אני קצת התחממתי, אפשר להוריד את ה... עליונית, אני כבר חוזרת אליכם. בינתיים אתם ממשיכים, עקב ישבן. יופי עם הידיים. עוד ארבע, שלוש, שתיים, אחד, דאבל, ידיים מעלה. עוד ארבע דאבל, עוד שלוש, אחרון. בודדים על השמונה, שבע,
עם שתי הידיים. עוד ארבע, שלוש, שתיים, אחד, ברך ברך, לכיוון המקל, ידיים עולות יורדות. אם אפשר להוסיף ניטור. עוד ארבע, שלוש, שתיים, אחד, דאבל. לנסות ממש לגעת עם המקל בירך. עוד ארבע, עוד שלוש, שתיים, אחרון, בודדים, שימו לב, אוי אוי אוי, כמעט שברתי את התקרה, אני אעשה את זה בלי ניטור, אוקיי? אני גבוהה מדי. אז אנחנו מרימים ברך ברך, ושימו לב לתנועה בידיים, כמו משות, לכיוון הברך שעולה גבוה. ננסה בכל זאת לנטר. שמונה, שבע, שש, ארבע, שלוש, שתיים, אחד, מהירות רגליים, לרוץ. אני פותחת סוגרת רגליים, פותחת סוגרת ולעבוד עם הידיים. יופי, לפתוח, לסגור. שמונה, שבע, עוד ארבע, שלוש, שתיים, אחד, נשארנו בפיסוק, תנועה סיבובית בידיים, לפנים, תוך כדי ריצה, לרוץ עם הרגליים, אם קשה ללכת במקום, שמונה, שבע, ארבע, שלוש, שתיים, אחד, וסיבובים לכיוון השני. שמונה, שבע, שש, ארבע, שלוש, שתיים, אחד, לנטר. ג'אמפי ג'ק. מי שלא קופץ, לפתוח רגל רגל. שמונה, שבע, שש, חמש, ארבע, שלוש, שתיים, אחד. הנחנו את המקל על הרצפה. אני רק רצה קדימה אחורה. לאורך המקל. קדימה, קדימה אחורה בזהירות. עוד ארבע, עוד שלוש, עוד פעמיים, אחרון, ושימו לב מפה, נרחיק אותו קצת, אנחנו מתחילים לנטר מצד לצד.
ולחזור לאחור. אוקיי, מנטרים מצד לצד, חוזרים בריצה. קדימה. כל פעם מתחילים מצד שני. מעולה, פעם מתחילים בשמאל, מצד לצד. לרוץ לאחור ולימין. לרוץ. עוד פעמיים, כל צד. מצוין, פעם אחרונה, כל צד. ניתורים. אחרון לימין. מצוין. נרצתי לצד המדרגה, לצד ה... לך? לצד המקל. הפעם אנחנו רצים הצידה. פעם לשמאל, פעם לימין. לאורך המקל. מצד לצד. לימין. לשמאל. עוד ארבע. עוד שלוש. שתיים. אחרון. נשארנו פה. רק לרוץ. רגליים צמודות. שמונה, שבע, שש, חמש, ארבע, שלוש, שתיים, שימו לב. אני מתחילה לנטר סקווטים. בזהירות, מסקווט. ניצרתי מעבר, הסתובבתי. שוב, בזהירות. מעבר, הסתובבתי. קדימה. מצד לצד, מי שלא קופץ, לא כולם מתאים להם ניטורים. אנחנו עוברים רגל רגל. סקווט, עלינו, הסתובבנו, רגל שנייה מובילה. רגל רגל, סקווט, עלינו, צד שני. אוקיי, אז לא רגל רגל, או בניטורים. קדימה. אנחנו מתחילים עוד ארבע. לא מתחילים, ממשיכים, אני מקווה שאתם עבדתם. עוד שלוש. שתיים. אחרון. ידיים על הרצפה. נכנסנו לפלנק. אם קשה, הורדנו ברכיים אל הרצפה, מי שיכול. שימו לב, יד יד לפנים, קדימה. מתחת לגוף, קדימה. מי שקשה לו עם הברכיים. בטן אסופה, לכווץ ישבנים. אנחנו עובדים על שרירי ליבה. פעם שמאל, פעם ימין. ושימו לב לא להתנדנד עם האגן לכל מיני כיוונים, לא לעלות למשולשים, לא לקרוס. מי שקשה, ברכיים על הרצפה. עוד ארבע. עוד שלוש. עוד פעמיים. זהו, אחרון. כל צד. ו...
נשארנו פה ברך ברך, מי שקשה על הרצפה אז ברך ברך, כל פעם ברך אחת על הרצפה, מי שיכול שתי רגליים יחד, מטפסרים, שמונה, שבע, שש, ארבע, שלוש, שתיים, אחד. חזרנו לסקוואט, לא לזוז, סטטי. אני פותחת את בטח הזה, אני לא מקמרת גב. מרחיקים את הכתפיים האוזניים. לא לזוז. שמונה, שבע, שש, חמש, ארבע, שלוש, שתיים, אחד. אני אוחזת את המקל. עליתי עד למעלה. מורידה על הרצפה. עליתי לסקוואט. עכשיו שימו לב, אני לא יורדת מהגב. אני לא מתכופפת מפה. אני יורדת דרך סקוואט. נמוך. מעלה, יופי. ומפה, אם אפשר, אני מוסיפה פלנק. חזרתי לסקוואט, ניטור. לא חייבים, אפשר להמשיך. רק סקוואטים, ומי שיכול, אז אנחנו מניחים. לא חייבים לקפץ, אפשר רגל רגל, אוקיי? ולעלות. ומי שמקפץ, אז מי סקוואט? אני מנטרת לפלנק. חזרתי לסקוואט. ניטור, זהו, שמונה כאלה. סיימנו. שבע. עוד שש. עוד חמש. ארבע. עוד שלוש, זהו. שתיים. אחרון. ולרוץ, זהו, סיימנו. שמונה, שבע, שש, ארבע, שלוש, שתיים, לשחרר. כל הכבוד, לנשום. קחו אוויר, שתו שלוק מים. חוזרים עם שתי משקולות. המקל בצד, סיימנו איתו. עברנו למשקולות. שתי משקולות איתנו. אז שתי משקולות בשתי ידיים. תחזו איך שנוח לכם. נוח ככה עם הפלטות. אנחנו יורדים לסקוואט עם רוטציה לשמאל. שימו לב, ירדתי לסקוואט. אני שולחת ידיים הצידה, רוטציה הצידה, וחזרתי שוב לסקוואט. אני מראה לכם מהצד. ירדתי לסקוואט. בית חזה פתוח כמו הדגשים שנתתי קודם, לא לקמר גב. ומפה, רוטציה. ישבנים לאחור. רוטציה. ישבן לאחור. רוטציה, קדימה, שמונה. שבע.
6. What's up, girl? ¿Qué pasó? ¿Qué pasa? I'm trying to walk like a Picasso. Cha-cha. Casa, my condo. Whenever you want, just have a bundle. Ah, ok. Girl, you fall in love with me, Prado. That's why she wanna let that Prado. She wanna move, let's go back, I know. Stein. If you wanna dance, we can do it all. אחד, נשארנו פה, בתאי הצידה, אני מנתקת את הרגל הנגדית, לנסות להשאיר אותה באוויר, אל תחזירו לרצפה, מי שקשה לו עם שיווי משקל זה בסדר, אבל תנסו להשאיר אותה כל הזמן באוויר, ואנחנו עובדים על האלכסונים, על הבטן ועל הידיים, ברך. לכיוון הידיים, לכיוון המשקולות, משקולות לכיוון הברך. 8, 7, 6, 4, עוד 3, 2, 1, חזרנו, סקווט, עלינו יד אחורית. 8, רק 8, מרפקים צמודים לאוזן. 7, עוד 6. עוד 3. עוד פעמיים. אחרון. נשארנו פה. קטנים. שימו לב, המשקולות יחד בגובה בית חזה, ואני מתחילה תוך כדי להיות קטנות. דאבל, אני פותחת את הרגליים הצידה. דאבל לפנים. הישבן כל הזמן לאחור, אני מדגימה רגע במשקולות. אני כל הזמן בסקווט נמוך. פעם רגליים קדימה, פעם הצידה. אני לא עולה עם הישבן, אני לא עולה לפה. כי אז אין לנו עבודת ישבן ארבע ראשי. הרגליים נפתחות מסגרות, דאבל. גם הישבן, גם ארבע ראשי עובד, גם הידיים פה סטטיות, ויש לנו עבודה של מקרבי ערך. שעובדים על הפתיחה והסגירה. כל הגוף עובד. שרירי ליבה, בטן, כמובן כל הזמן איתנו. עוד 4. עוד 3. עוד פעמיים. אחרון. ונשארנו עם הרגליים פתוחות הצידה. משקולות התפזרו לשתי ידיים. שימו לב, ירדתי נמוך. ידיים לפנים. עלינו. אנחנו עובדים על הדלתא הקדמי ועל הדלתא האמצעי. תוך כדי ארבע ראשי ישבן וקרובים. קדימה. הרגליים פתוחות הצידה, לא פה. סומו סקווט. וידיים עולות עד לגובה כתף. לא מעבר, לא עולות לפה, רק לגובה כתף. עוד 4, 3, 2, מחליקה לי פה הרצפה. אחרון. נשארנו פה, לא לזוז, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, משקולות בשתי ידיים, ושוב סוגרים פותחים, הפעם נהיות בודדות, לא דאבל, בודדים, נשאר נמוכים, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ומכאן שוב רוטציה, הפעם לצד השני, לימין. חזרתי לסקווט נמוך, רוטציה, סקווט, רוטציה,
סקוואט. עוד שמונה. שבע. עוד שש. ארבע. עוד שלוש. שתיים. אחד. נשארנו עם הגוף. בהטייה. אני מנתקת רגע נגדית. לנסות לא להחזיר אותה לרצפה. התחלנו לעבוד. אלכסונים. עם הידיים. שמונה. שבע. שש. עוד ארבע. שלוש. שתיים. אחד. אנחנו. שתי משקולות. עברו ליד אחת. מי שקשה, מי שעובד עם בקבוקים ולא יכול להחזיק שתיים, אז אנחנו ממשיכים שתי ידיים. שימו לב, אני מדגימה רגע איך זה נראה עם שתי משקולות. אחר כך אני מדגימה שעוברים רק ליד אחת. אני יורדת נמוך, ממש לנסות לגעת ברצפה. עלינו מעלה. ירדתי נמוך. עליתי מעלה. לנסות לגעת ברצפה. לעלות. מי שעובד עם שתי משקולות. אני יורדת נמוך. עולה, שמונה כל צד, לגעת ברצפה, לעלות, שבע, נסו לגעת, שש, חמש, ארבע, עוד שלוש, מעולה, הדלתה עובד, שתיים, אחד, צד שני, החלפנו. אין הפסקה. מעלה. שמונה. שבע. שש. חמש. שתיים. אחד. נשארנו פה, סטטי, משקולות בשתי ידיים, לא לזוז. שמונה, שבע, שש, חמש, ארבע, שלוש, שתיים, אחד, ידיים על הרצפה. שימו לב, אני עוברת לפלנק צידי, פותחת יד עם המשקולת. חזרתי על המרכז. צד שני. חזרתי על המרכז, שכיבת צמיחה, עליתי. מי שקשה, ברכיים על הרצפה, ואני פותחת לצד אחד. חזרתי על המרכז, צד שני. חזרתי, שתי ברכיים על הרצפה, צמיחה, לעלות. עכשיו אנחנו עובדים צמיחה כשהמרפקים צמודים לגוף, ואז יש לנו גם עבודה על היד האחורית, גם בית חזה, גם יד אחורית. תשימו לב אליי, אני פה. אוקיי, לא ידיים, פתיחה רחבה, לא לפתוח החוצה. צמוד לגוף. זה פלנק צידי. כבר סיימנו את הרצף הזה. כל הכבוד לכם. עוד ארבע. עוד שלוש. עוד פעמיים. גם הלכסונים עובדים, גם בית חזה, גם יד אחורית. אחרון. ושימו לב, נשארנו סטטי,
כמה שיותר נמוך. 8, 7, 6, 4, 3, 2, לשחרר. לשלוח ישבנים לאחור. שחררו שורש כף יד. יש לנו עוד רצף של אנג'ים ועוברים לבטן. בואו ננער קצת. נערו ידיים רגליים. אפשר לשתות שלוק מים, להתנגב. ואנחנו חוזרים עם המשקולות. פשוט תגיד תודה על מה שיש גם על הלב אם הוא נשבר כשהכל יגמר הלב שלו יהיה חייב לא להתייחס לשום דבר כל מובן מלא משקולות בשתי ידיים שימו לב אני כרגע לא עובדת עם הידיים אני רק שולחת רגל רגל לפנים ללאנג' שימו לב אליי מהצד ידיים לצד הגוף הבטן אסופה אני שולחת רגל לפנים הברך לא עוברת קצות אצבעות, עקב אחורי באוויר, אני לא מניחה אותו על הרצפה. סליחה, בקדימה, בצד שני. רגל לפנים, חזרתי. רגל, רגל. עוד 4. עוד 3. עוד פעמיים. ו8 אחרונים. אנחנו נוסיף יד קדמית. תוך כדי הלאנג'. שימו לב, אני ירדתי ללאנג' נמוך. יד קדמית, חזרתי לאחור, רגל שנייה, יד קדמית, חזרתי, 8, רגל רגל, 7, 6, עוד 5, חזרתי לפנים. מעולה. עוד 4, יופי. עוד 3. עוד פעמיים. אחרון. כל צד. שמאל לפנים. וימין לפנים. ו8 אחרונים, לאנג'ים לאחור, שוב עם יד קדמית, הפעם אין השיות, רגל רגל עם הידיים, 8, הפעם לאחור, כן? 7, רגל רגל לאחור עם יד קדמית. עוד 4. עוד 3. עוד פעמיים. אחרון. ונשארנו עם רגל ימין לפנים, שמאל לאחור. שימו לב, ידיים לצד הגוף. אני יורדת ללאנג', סוגרת, פותחת. עולה, 8 כאלה קדימה, 8, 7, עוד 6, עוד 5, 4,
עוד שלוש. אחרון. נשארנו פה, לא לזוז, שמונה, שבע, שש, חמש, ארבע, שלוש, שתיים, אחד. אני מאשרת את הרגל האחורי. עקב באוויר. אני מתחילה לעבוד על כל האזור הזה של הדלתא האחורי, גם קצת יד אחורית. מפה היא פושטת לאחור. שבע, שש, חמש, ארבע, שלוש, שתיים, אחד, ועלינו רגל רגל, שמונה, כל צד לאחור עם יד קדמית, שבע, עוד שש. עוד חמש. יופי. כל הכבוד לכם, זה עוד קצת. יד קדמית עובדת. עוד פעמיים. אחרון. כל צד. ונשארנו עם הרגל הימנית לאחור, השמאלית לפנים, ידיים עלו מעלה. אנחנו מתחילים לאנג', לסגור, לפתוח, ידיים עולות מעלה. עבודה דלתא, בית חזה, רגליים, ארבע ראשי, ישבן. מצוין, יאללה, יש לנו שמונה כאלה, קדימה. שמונה. שבע. עוד שש. עוד ארבע. עוד שלוש. עוד פעמיים. אחרון. נשארנו פה, סטאדי לא לזוז. שמונה, שבע, שש, חמש. ארבע, שלוש, שתיים, אחד. אני מאשרת את הרגל האחורית. ראש בהמשך לעמוד השדרה. בטן אסופה. פשוטה לאחור. הכף אחורית באוויר. שמונה, שבע, שש. ארבע, שלוש, שתיים, אחד, אנחנו ידיים על הרצפה. זהו, פלנק אחרון להיום. רגל רגל הצידה. מי שקשה, אז ברכיים על הרצפה לפתוח. רגל רגל. להקפיד, כפות ידיים, מרפק, כתף, באותו קו. הידיים מונחות לרצפה. אני לא עולה למשולש, לא קורסת, בטן אסופה. קדימה להגביר קצב אם אפשר. שמונה, שבע, ארבע, שלוש, שתיים, עוד שמונה, אחרונים, שמונה. שש, ארבע, שלוש, שתיים, אחד, לשחרר. ישבנים לאחור. שחררו שורש כף יד. לעלות. חוליה, חוליה, ראש עולה אחרון. בואו ננהל קצת. איזה אלופים, כל הכבוד. כתף, כתף. נשארנו במרכז. עוד פעמיים.
חוזרים ממזרון, משקולות לידינו. שוכבים על הגב, משקולות איתנו. נעשה תרגיל ראשון, קצת ישבן, ואז נעבור לבטן. אני רוצה בהזדמנות הזאת שאני מתרגלת ככה לבטן להודות לכל הפרגון, נעמיך רגע את המוזיקה, כל הפרגון שאנחנו מקבלים ממכם, זה ממש לא מובן מאליו, מחמם את הלב. ובאמת תודה, לאחרונה קיבלנו ככה הרבה מחמאות לצוות של הפמילי, לצוות של המאמנים. גם אני אישית קיבלתי מג'ודי, אם את פה אז תודה רבה לך, באמת חיממת לי את הלב. אז אני ממש שמחה שאתם מצטרפים ושאתם נהנים, ובאמת אתם חסרים לי פה מולי, וחסר לי הפידבק, אז כיף לקבל אותו, ותמשיכו להצטרף ותמשיכו ליהנות, ואני מחכה שבקרוב כבר באמת נתראה פנים על פנים שוב. אבל זהו, היה לי חשוב להודות, שכחתי בתחילת השיעור, כי זה באמת היה מאוד מרגש. אז זהו, אפשר להחזיר את הווליום ואפשר להתחיל. אז אנחנו נעבוד על הישבן, תוך כדי נעבוד גם על בטח הזה, משקולות בשתי הידיים, השכמות על הרצפה במגע מלא, ואני מנתקת את הישבן, הידיים לצד הגוף פתוחות. אני מנתקת ישבן, ידיים עולות מעלה מעל הראש, לכווץ ישבן חזק בעלייה, לרדת. עולים. יורדים, עולים, לכווץ ישבן, לרדת, שמונה, שבע, שש, להוציא אוויר, כל פעם שעולים עם הישבן, לקחת בירידה, חמש, ארבע, עוד שלוש, שתיים, אחד, נשארנו פה קטנים, שמונה, שבע, שש, חמש, ארבע, שלוש, שתיים, אחד, נשארתי עם הישבן מקובץ מעלה, אני רק שולחת את הידיים לאחור, מעלה, יורדת עם הישבן, אני מוסיפה פה עבודה של הגב, ידיים לאחור, מעלה, חזרה מטה, שמונה כאלה קדימה, ולכווץ ישבן חזק, להשאיר אותו מקובץ. יורדים, בית חזה עובד. עולים, שבע. עוד שש. עוד חמש. ארבע. עוד שלוש. עוד פעמיים. אחרון. ונשארנו פה, ישבן סטטי מקובץ, רק ידיים לאחור. מעלה, שמונה. להרגיש את השכמות עובדות, הגב עובד. שבע, והישבן מקובץ, הוא גם עובד פה. עוד שש,
לא להרפות את הישבן. חמש. מעולה, ידיים חוזרות מעלה. יורדות, ארבע. עוד שלוש. עוד פעמיים. לא לתת להשוון ליפול, אחרון. מעולה. ואנחנו הנחנו את המשקולות על האגן. עוד קצת עומס. עולים יורדים. זהו, סיימנו. שמונה, שבע, שש, חמש, ארבע, שלוש, שתיים, עוד שמונה, שמונה, שבע, שש, חמש, ארבע, שלוש, שתיים, אחד, סטטי אחרון, שמונה, שבע, שש, חמש, ארבע, שלוש, שתיים, לשחרר, אני מקווה שהרגשתם את הישבנים. ידיים תומכות בעורף, אנחנו בלי ציוד, רק עולים יורדים, מבט לתקרה. להוציא אוויר, כל עלייה לקחת בירידה. מבט לתקרה, סנטר רחוק מהגוף. שמונה, שבע, שש, חמש, ארבע, שלוש, שתיים. הוספנו אלכסון, עלינו, רגל רגל אלכסון, חזרנו למרכז, ירדנו, עלינו, אלכסון. שימו לב, אני עולה ישר, כן? אני לא עולה באלכסון. ומכאן שהשכמות שלי באוויר, אני עובדת אלכסונים וירדתי, עליתי. אלכסון. אלכסון. לרדת, לעלות. אלכסון. ויורדים, עולים. אלכסון. לרדת, לעלות, שמונה כאלה, סיימנו. יורדים, עולים, עוד שבע, תרגישו בטן, גם ישר בטני, גם אלכסונים. קדימה, תרגישו את הבטן, עוד ארבע. ירדנו, עלינו. וירדנו, עלינו עוד שלוש. לרדת, לעלות, זהו, שניים אחרונים. גם אם שורף, תנו הכל. אחרון. ורק אלכסון, מצד לצד. שמונה. שבע. עוד שש. וואלה, תביא לי מגבת עם אשי עליה. חמש. קיבות עם השם. מלטב את הנמר שיש בחצר. ארבע. רוצה סלפי. משם חותך. עוד שלוש. אחי חם אוהב את זה פנס. כמעט כמו אלת רק החצי. שתיים. אחרון. ורק רגל שמאל. שמונה. שבע. שש. חמש. ארבע, שלוש, שתיים, אחד, נשארנו סטטי, מרפק נוגע לברך נגדית, אם אפשר, רגל שנייה באוויר, שמונה, שבע, שש, חמש, ארבע, שלוש, שתיים, ושמונה אופניים, שמונה, שבע, שש, ארבע, שלוש, שתיים, אחד, נשארנו פה, סטטי צד שני, שמונה, שבע, שש, חמש, ארבע, שלוש, שתיים, אחד, הורדנו רגל, ורק מרפק לברך, צד שני, זהו, שמונה סיימנו, שבע, שש, חמש, ארבע, שלוש, שתיים,
אחד, לשחרר, למתוח רגע בטן, כל הכבוד, זה הרצף ארוך עם הרבה אלכסונים. עוד תרגיל בטן. אנחנו עם המשקולות בשתי ידיים, אפשר להחזיק רק משקולת אחת, אפשר שתי משקולות? שימו לב, משכיבה, אני עולה עד לשיבה, ידיים עולות מעלה, יד אחורית, ירדתי מטה. אני מוציאה אוויר, עולה גבוה, יד אחורית, לרדת. להוציא אוויר ולעבוד. ארבע. עוד שלוש. להוציא אוויר. מצוין. יד אחורית, מרפקים צמודים לאוזן. עוד פעמיים. אחרון. ונשארנו פה. מכאן אני עובדת יד אחורית, פותחת, סוגרת רגל, שתי רגליים יחד, דקה, נזוז קצת שתראו אותי מקדימה. אז אנחנו עובדים יד אחורית ותוך כדי גם מקרבי ערך עובדים. שמונה, שבע, שש, חמש, ארבע, בטן אסופה, שלוש, שתיים, אחד, ועוד שמונה, שבע, שש, חמש, ארבע, שלוש, שתיים, אחד, ואחרונים אנחנו משלבים, אני חוזרת, אנחנו משכיבה, עוברים לישיבה, אני פותחת, סוגרת רגליים עם יד אחורית. ירדנו. שמונה כאלה נגמר. שבע. עוד שש. עוד חמש. לעלות. יד אחורית, רגליים. עוד ארבע. עוד שלוש. עוד פעמיים. אחרון. לשחרר. להימתח. אוי, בדיוק בזמן. זהו, שיר הרפאיה. בואו נחבק רגל רגל. רגל, רגל, לחבק. כל הכבוד לכם, תמיד כיף לי איתכם, אני מבט שמחה לשמוע שגם אתם נהנים. תמשיכו לבוא, להצטרף. גם ככה סגר, אז לפחות נעבוד ונשרוף קלוריות ביחד ונהנה ביחד. לי אתם מחזירים את המצב רוח. כל פעם שאני באה לפה, למרות שאני לא רואה אתכם, אני באמת מתמלאה באנרגיה. אז אני מקווה שהשיעורים האלה ממלאים גם אתכם בקצת אנרגיה ומצב רוח. וכל הכבוד, זה שיעורים לא פשוטים, ואתם עומדים בהם בגבורה. תלחצו קצת על הרגליים, תרגישו את המתיחה במקרבים. ואנחנו נמתחים לצד אחד על אחסון. רגליים לצד אחד, ידיים לצד שני. להחליף, לעבור לישיבה מהצד, כל הכבוד, אלופה, אלופה, תמיד אני, אני ניבדת אם אני פתאום, זהו, הנה אני מפנה לך, לילך הגיעה, אז אנחנו נפנה לה, לא נשאר לנו הרבה להימתח, להימתח גבוה, צד אחד למרכז, צד שני.
יד אחורית, צד שני וכתף, לאט לאט לעבור לעמידה, חוליה חוליה, ראש שולח אחרון, נמתח ארבע ראשי וישבן, עקב לישבן, רגל על רגל להתיישב לאחור, צד שני, רגל על רגל להתיישב, ולנשימה עמוקה. תודה שהצטרפתם, שיהיה המשך ערב.